לכם, היום במקום לשאלה, קירוב או מיסיונריות? הביטוי חזרה בתשובה כבר הפך לממש ביטוי גנאי בכלי התקשורת השונים. מתייחסים אליו בתור צד נפשות כזה, מתייחסים אליו באופן שלילי. אנחנו רוצים היום לברר האם זה בסדר בעצם לנסות לשווק במרכאות את היהדות לאנשים שלא כל כך קרובים ליהדות, או שזו מיסיונריות, או שהם יחיו כמו שהם רוצים, לא להתערב להם. את כל אלה אנחנו נברר היום מול הרב זמיר כהן. שלום לרב. שלום וברכה. לפני שנתחיל, אני רוצה לספר לך משהו ממני ממקור ראשון. לפני 5-6 שנים בערך, בתחילת התהליך שלי, כתבתי באחד האתרים הגדולים בארץ, והיה שם ערוץ יהדות. הצעתי לאורך הערוץ, אמרתי לו, תראה, יש פה הרבה כתבות של הרב הוא אמר על הרב הזה, וכל מיני הלכות מוזרות שעולות לכותרות. בוא נעשה איזושהי פינה שבעצם תפתור לקוראים החילוניים ברובם של האתר, כל מיני שאלות לגבי היהדות, כלומר, למה חרדים מתלבשים בשחור, איך המדע מסתדר עם היהדות, שאלות מפתח כאלה. אמר לי, סליחה, תגיד לי, מה, אתה מיסיונר או מה? עכשיו, לי היה, זה היה מוזר, אתה יודע, לא הכרתי כל כך את העולם הזה. היה לי מוזר, אמרתי, הוא דתי. כלומר, הוא מאמין באורח החיים הזה. הוא דתי. הוא חובש כיפה, סרוגה, אדם דתי, אתה יודע, לפחות מבחינה חיצונית. היה לי מוזר, כי אמרתי לעצמי, אם אני נגיד שומע דיסק שאני מאוד אוהב, או קורא ספר שמאוד התחברתי לו, אז אני ממליץ לחברים, אז קל וחומר, אם יש לי אורח חיים שאני אוהב ושהתחברתי, שראיתי את ההיגיון בו, אז אני אנסה לשווק אותו במרכאות לאנשים אחרים, כדי שגם הם יתאמו מהטוב הזה. אז אני רואה שגם אפילו אצל הדתיים, הם נרתעים אפילו מהעניין הזה של לקרב אחרים. איך אתה רואה את התופעה הזאת? איך אתה מסביר אותה? אני רואה את התופעה הזו דווקא אצל לא דתיים. אצל דתיים אני די מופתע שיש גם כאלה אולי בתוקף תפקידו, אבל בכלל כדאי להגדיר מה פירוש מיסיונר. מיסיונר זהו אדם שמנסה להעביר אדם מדת אחת לדת אחרת. אדם שמנסה לחזק אדם בדתו הוא, הוא ודאי לא מיסיונר, אלא הוא עוזר לו אדרבה להתחבר למקורות. יש הבדל בין אדם שמנסה להוציא ילד מביתו ולהעביר אותו לבית אחר, לבין אדם שמנסה לחזק את הילד, תישאר בבית, יש לך משפחה, טוב לך שם, ויהיה לך עוד יותר טוב. כשמדובר ביהדות, הרי המציאות מראה שבעצם נותנים לאדם לחיות חיים טובים יותר ומאושרים יותר. אז ודאי שהמילה מיסיונריות אינה נכונה כאן כלל, אף על פי שיש באמת שמנסים להתיח את המילה המאוד מקוממת הזו. גם כשקמנו את הידברות באחד הרעיונות בערוצי הרדיו, המראיינת שאלה אותי האם הידברות לא הולכת להיות ערוץ מיסיונרי. והסברתי לה את ההבדלים האלה, אני חושב שזו נקודה שחשוב להבהיר אותה. אבל אתה רואה את הרתיעה הזאת? זאת אומרת, איך אתה יכול גם להסביר אותה? למה אנשים, אתה יודע, אומרים להם, תראה, צמחונות זה דבר טוב, צריכים להיות ככה, אומרים להם על תורות מהמזרח הרחוק, הם מתחברים לזה, אבל יהדות, עזוב אותי, מאיפה החרדה הזאת בעצם? לכל אדם יש רתיעה טבעית מהשונה ממנו בחיצוניות, ומכל שינוי במסלול החיים. וכאשר רואים חרדי, שבדרך כלל החילוני המצוי מכיר את החרדי רק מכלי התקשורת בהקשרים שליליים, אתה תשאל כל חרדי מצוי, אומר לך שהוא כשושבים חילונים, אז אומרים לו, תראה, אתה לא כמו כל החרדים, כאילו שהוא כבר מכיר את כולם, ורק זה היוצא דופן. והוא יכול לנסות לשכנע אותו 20 פעם, תשמע, אני כמו כולם, ואותם שאתה מכיר הם היוצאי דופן, אותם שמציגים את היהדות באופן שלילי, לא מקבלים. אתה משהו מיוחד, אתה שונה מכולם. אתה תשמע את זה מרוב ככל החרדים. כי באמת מי שמכיר את עולם התורה מבפנים, רואה את הכבוד לזולת, את היחס, את הגישה, אפשר לראות את זה כלפי חוץ, בכל ארגוני החסד שהוא כמו. אבל באופן טבעי, כשאתה רואה אדם ששונה ממך חזותית, אתה מפתח רתיעה. כי אתה לא יודע מה מסתתר מאחורי הלבוש הזה, אתה לא יודע, מדובר אדם נורמלי, שפוי, לך תדע מה בדיוק קורה שם. מלבד זאת יש רתיעה מכל מה שאמור או עלול להוביל לשינוי במסלול החיים. הכי קל להמשיך עם מה שאני. ואני מפחד שאם תשכנע אותי בדבר שאני כעת מרגיש שאני לא רוצה להשתכנע בו, אז עדיף לי, תניח לי, אני לא רוצה לשמוע. אתה יכול לומר לי שאני ארוויח מזה, אבל תעזוב, טוב לי עכשיו במה שאני עושה היום. וכשנוסיף לכך גורם נוסף, שאני חושב שבדור שלנו מאוד מרכזי, אותם שחזרו בתשובה ללא הדרכה נכונה, אני רוצה להדגיש, ללא הדרכה נכונה, ונכנסו לאימותים עם כל סביבתם, לריחוק, לניקור, לקרע בתוך המשפחה. מי שצועד עם הדרכה לא מגיע למצבים כאלה. כי אדרבה, הדרכה הנכונה מלמדת איך לחבר את הקצוות ולמצוא את הדרך הנכונה, איך לחיות מתוך אהבה ואחווה, גם עם בני המשפחה
הלא דתיים ואפילו הקיצוניים בחוסר הדתיות שלהם. יש דרכים כיצד לחיות ולהתמודד ולהרגיש טוב יחד עם התחושה הטובה והנעימה של כולם. אבל אותם שנהגו שלא כראוי, הוציאו שם רע על כל תנועת התשובה, כי יש אנשים שמגדירים את עצמם, אני מנפגעי החזרה בתשובה. למה? כי הבן חזר בתשובה ורב איתי והתנתק ו... הגורמים האלה יחד מצטרפים לרתיעה הזו מהחזרה בתשובה. יכול להיות שיש גם גורמים שהם מנסים להחזיר בתשובה באופן קצת מרתיע, קצת מלחיץ. כלומר, אני חייב להגיד, אני מאוד מתחבר גם להרצאות של רבנים שאתה יודע, שהם קצת יותר דרמטיים והכל, אבל לצד זה, ויש אנשים שבאמת מתחזקים מזה וזה מצוין, יש כאלה שגם נרתעים, שאומרים, תשמע, זה הכל הפחדות, זה העולם הבא והכל. זה לא באמת יוצר קצת נזק, למרות התועלת שיש לצד זה? יש רבנים שמשום מה קיבלו תדמית כזו של מאיימים ומפחידים, אבל כשעוקבים אחר הרצאותיהם, כל פנים מה שאני מספיק פה ושם, לא שומע הרבה, אבל מה שאני מספיק לשמוע, אני שומע אנשים שמדברים ללא איומים וללא הפחדות, אולי הסגנון שלהם, אותם דיבור אולי קצת יותר גבוה, או... אבל אני מאוד מסכים שהגישה של דרכי הדרכי נועם, שהיא נכונה, בין כלפי דתיים ובין כלפי מי שאינו דתי, היא צריכה, כל מי שמגיש יהדות, צריך להגיש אותה מתוך רגישות וזהירות כפל כפליים כאשר הוא מדבר עם ציבור ש... שרק מנסה להכיר מהי היהדות. אני חושב שיש לנו ביהדות מספיק מידע ונתונים וחומר למחשבה מהחלק היותר נעים והמתוק, נקרא לזה, שזה באמת נותן לאדם לחיות חיים טובים ומאושרים, מבלי להתייחס לקטע של ההפחדות. אמנם יש ביהדות שכר ועונש, אי אפשר להתעלם מזה, וכל מי שקורא את התורה פוגש את הפסוקים שמדברים, שאם לא תעשו ולא תשמעו, אז יקרה כך וכך. זה כמו שכל אבא שאוהב את בנו, הוא מדבר איתו בדרכי נועם, אבל הוא צריך לתת לו גם את ה... יש את המקל והגזר. שהוא אומר, תשמע, יש גם את זה, אני לא רוצה שנגיע לשם, אבל תדע שזה קיים. אבל אני לא חושב שעל זה צריכים לבסס את, את הקו של ההתחזקות ביהדות, אלא אדרבה מהיפה והטוב, שדי בו כדי להגיע למקום שבאמת כל יהודי צריך להגיע אליו. אני חייב באמת לציין שגם אני שומע לפעמים הרצאות של רבנים שיצא להם מיתוג של מאוד מפחידים ומלחיצים, אני שומע את זה וזה נטו מיתוג, זה לא האמת. ייתכן שזה נובע מהרצאות ראשונות שלפני 15-20 שנה, שאולי אז דרך הומור הכניסו קצת את נושא הגיהינום ועל זה נתפסו כולם. אוקיי. אני ניגש לשאלה שאני בטוח שמעניינת חלק גדול מהצופים. אומרים, תראה, באמת כמו שאמרת, טוב לי ככה, מה אכפת לך בכלל ממני? תעזוב אותי, תהיה אתה בעולם שלך, תסתגרו, תקימו את הגטאות שלכם. עזוב אותי, טוב לי ככה, אני רוצה ללכת לים, רוצה לראות טלוויזיה, רוצה לעשות מה שאני רוצה. מה אכפת לך בעצם ממני? אני יכול לענות לך מהפן האישי. כשאני יושב עם יהודי ומדבר איתו על יהדות, או כשאני עומד בפני ציבור ומדבר על יהדות, אני מרגיש שאני אוהב את הציבור שנמצא כאן, אני אוהב את האדם שנמצא, וכמי שאוהב אותו, אכפת לי שיהיה לו טוב בחיים. הוא יכול לבוא ולומר לי, תשמע, טוב לי כפי שאני, אבל אני חושב שכאשר הוא ילמד ויכיר את מה שהיהדות יכולה לתת לו, גם בחיי העולם הזה, שלא לדבר על חיי הנצח, אבל אפילו בחיי העולם הזה, כשחיים על פי ההדרכה של התורה, אז אתה רואה שהתורה נתנה את האיזון הנכון איך להגיע להנאות אמיתיות. כלומר, יש אדם שיגיד לך, טוב לי היום, כמו שאני. הוא לא צופה קדימה, הוא לא בוחן מה יהיה בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים. החל מהזוגיות והחינוך של הילדים, כי כעת הילדים קטנים ומתוקים ונחמדים, ואפילו בפן האישי שלו. איך הוא יתמודד עם מצבים שונים שמטבע הדברים במהלך החיים מגיעים עליהם. הבעיה הכי גדולה שאנשים נתפסים ברגעים הטובים, או בתקופות היפות, ולא רואים את החיים כמכלול. בעוד שתבדוק למשל את כל אנשי הזוהר שהיו בכלי המדיה השונים, החל משחקנים וזמרים, אז כשאתה רואה אותו על הבמה, הוא באמת מחייך ונראה זוהר וקורץ, וכולם רוצים לחכות אותו ומייחלים, הלוואי שנהיה כמותו ונגיע למקום שהוא הגיע אליו. אבל בפועל, כשאתה בוחן את מכלול החיים, אז אתה רואה שעל הבמה הוא באמת מחייך וזוהר ומחבק וכו'. אבל בחייו הפרטיים זה לא כך. וגם אם יש לו תקופה מסוימת, שגיד לך את שמה, כל התקופה הזו מאוד יפה, זה לא ממשיך. היהדות מעניקה לאדם מערכת שלמה שנותנת לו לחיות בצורה מאושרת ומסודרת וטובה, עם כל הקשיים של החיים. יש קשיים.
אבל היא מעניקה לו את הכלים איך להגיע להתמודדות נכונה, הן מבחינת בינו לבין עצמו, בינו לבין אשתו, חינוך ילדיו. כלומר, יש כאן מערכת שעוזרת. ולכן אני חושב שכאשר יושבים עם יהודי ומדריכים אותו ביהדות, הגישה היא, אכפת לי ממך כי אני רוצה שיהיה לך טוב. אוקיי, אז הוא יגיד לך, תראה, טוב לך ככה, באמת אתה שומר שבת, אתה פועל לפי אורח חיים דתי, יהודי, לך זה טוב, לי טוב דברים אחרים, זאת אומרת, לי טוב כשאני עושה כך וכך בשבת, לא כשאני הולך לבית הכנסת וכו', מה אפשר לענות? לכן אני באמת חושב שאף אחד מאיתנו לא אמור לכפות את דעותיו או להכריח אדם אחר שיעבור לעמדה שונה, אבל תפקידנו כן לידע, וצריך לזכור שיש כאן שני היבטים. אני קודם נגעתי מהפן האישי שלי, מבחינת האכפתיות שיהיה טוב לבן אדם. יש היבט נוסף שהוא גם, נקרא לזה, האינטרס של כלל ישראל, של כל עם ישראל. לכל אדם שיש אמונה באלוקים, יודע את המשפט המפורסם שכל ישראל ערבים זה לזה. כלומר, אצל אלוקים, אתה ואני לא שני גופים נפרדים, אלא אנחנו בעצם מערכת אחת שלמה, וכך כל עם ישראל. עד כדי כך שחזל המשילו את הדברים באדם שחוטא ואומר לשני מה אכפת לך, כאדם שמפליג בספינה וקודח מתחת הכיסא שלו. כשכולם מעירים לו מה אתה עושה, הוא נוזף בהם חזרה, מה אכפת לכם? בכי מתחת הכיסא שלכם אני קודח, זה מתחת הכיסא שלי. עונים לכולם ואתה תטביע את כולנו. כך בעצם עם ישראל זוהי ספינה אחת כאשר כל ישראל ערבין זה לזה. כלומר, יש כאן בעצם שני היבטים. ההיבט הוא הפן האישי של אותו אדם, וההיבט הכללי של עם ישראל בכללותו. אני רוצה לספר לך מקרה ששמעתי עליו, אני לא יודע אם אמיתי או לא, אבל הרעיון ודאי אמיתי. שני חברים שהאחד התחזק, ואומנם שניהם עם חזות לא דתית, אבל אחד היה מניח תפילין, שומר שבת, וחברו לא. שניהם צעדו ברחובות תל אביב, עברו ליד דוכן של חבדניק, שפנה, אתה רוצה להניח תפילין? אמר לו, כבר הנחתי. אתה רוצה להניח? אמר לו, לא. השני שלא הניח, לא מעוניין. המשיכו בסיור, הגיעו לאחר מספר רחובות, שוב דוכן של חבדניק אחר. הוא שואל את אותם שאלות, אתה רוצה להניח? הוא אומר לו, הנחתי בבוקר, ואתה? אמר לו, בסדר, והניח. כשנפרדו, שאל אותו חברו, מדוע לראשון סירבת ולשני הסכמת? הוא ענה לו, הראשון, כשאמר לי להניח תפילין, כשהוא הציע לי להניח תפילין, ראיתי עליו שהוא דואג לעצמו. הוא רוצה שיהיה לו מצווה, לזכות בעולם הבא. אמרתי, אני לא כלי ביד אחרים כדי שיהיה לו עולם הבא. אבל השני, ראיתי שהוא פונה אליי מתוך אהבה. הוא אוהב אותי, ראיתי במבט שאכפת לו ממני. אם אכפת לו ממני, אז אני באמת אניח תפילין. בסיפור הזה אני חושב שמאוד מייצג את הגישה הנכונה שצריכה להיות במה שנוגע לקירוב. שזה משהו שאני חושב באמת הרבה אנשים אומרים את זה, אומרים, תשמע, הוא לא דואג לי, הוא דואג לעולם הבא שלו. אז באמת איך אפשר, זאת אומרת, אדם שרוצה לחזק, על זה הוא צריך להתמקד באמת, על העולם הבא שלו ולא שלי? לא רק העולם הבא שלו, גם העולם הזה שלו. גם העולם הזה. כן, הרב נוח ויינברג, שהיה ראש שיבת אש התורה, תמיד אמר שכשאני מחזק מישהו, אז יותר מה שאני חושב על העולם הבא שלו, אני קודם כל חושב על העולם הזה, קודם כל שיהיה לו טוב כאן, כי באמת לתת לו את הכלים הנכונים איך לחיות ולהתמודד. אבל זה ודאי שאדם שרוצה לקרב אחרים חייב לפעול מתוך אהבת הזולת, ללא שום מחשבה על עצמו מה אני מרוויח מזה. השאלה גם עד כמה יש לנו צורך וחובה אולי אפילו לקרב אחרים. אני אספר לך, יש לי חבר שכל פעם אני מטפטף לו דברים של יהדות, והוא רחוק לגמרי וזה לא מעניין אותו, והוא מתעניין קצת ברמה אולי אנתרופולוגית, אבל לא מעבר לזה. לא, בסדר, עזוב, זה מעניין, זה נחמד, לא בשבילי. השאלה, תמיד אני תוהה ביני לבין עצמי. אני אומר מצד אחד, כאילו אל תציג לו יותר מדי, כאילו זה לא מעניין. מצד שני, אני אומר לעצמי, חבל, אני רואה שהחיים שלו, שוב, גם בעולם הזה, לא הולכים, לא פורחים במיוחד. כלומר, אני רואה בעיות ודברים, קשיים שהוא מתמודד איתם, שהם כלים יהודים, הוא היה מתמודד הרבה יותר טוב. שאלה עד כמה לעצור את עצמי, זאת אומרת שיחיה כמו שהוא רוצה, עוד כמה להמשיך לטפטף את זה, למרות שהוא מביע כל הזמן רתיעה. אז זה ודאי שאדם שמתנגד ואומר לך בכעס ובנחרצות שתפסיק, אני לא רוצה לשמוע, אז פה צריך לבדוק, כי בדרך כלל כשדברים נאמרים בצורה נכונה, הם לא מתקבלים בתגובה של זעם. אבל אם יש תגובה של זעם מהצד השני, חז"ל אמרו שכשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. אבל אם אתה רואה שהוא מאזין, מקשיב, מעניין, אבל אתה לא רואה אצלו שום שינוי. זה בדיוק המקרה. בזה לא צריך להתייאש ולא להרפות, כלומר לא להעמיס יותר מדי עד כדי הכבדה, אבל ודאי שלטפטף ולהעביר מסרים. בקריאת שמע אנחנו אומרים, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך.
היה צריך להיות כתוב, היו הדברים האלה, בלבביך, צריך שהוא בתוך הלב, לא על הלב. והסבירו בזה שכשאתה מדבר עם מישהו, גם אם אתה רואה שהדברים לא חדרו ללב, אבל הוא שומע, זה נמצא על הלב, לא נכנס פנימה. זה בסדר, שיהיו על הלב. יום יבוא, יש שם איזה חור קטן, והכל יישפך וייכנס פנימה. כך גם בעניין הזה. יהודי מקבל מידע, אבל לפתע הוא חווה משהו בחיים. זה יכול להיות חוויה מאוד מרגשת. הוא יכול לעמוד, למשל, בטיול מול היופי של הבריאה ולעמוד נדהם, ובאותה שעה הכל חודר לו אל תוך הלב. לפעמים זה יכול להיות איזה מכה קטנה שהוא קיבל במהלך החיים, וזה גורם לו לזעזוע מסוים. אבל ודאי שתפקידנו כאדם שאכפת לו מהזולת, כמו שאם הייתי רואה את אחי שמתנהל בצורה שלא נכונה, שבה הוא עלול לאבד את כל כספו, ודאי שהייתי יושב ומדבר, אני לא יכול לכפות אותו. כשהוא היה מתנגד וכועס, גם אני לא יכול להמשיך לדבר. אבל ודאי שצריך לדעת איך להעביר את הדברים במידה נכונה, ויחד עם זאת, לא להתייאש, לא לומר, אם אני כבר שנתיים מדבר מדי פעם והוא לא רוצה לשמוע, אז אני אפסיק לדבר לחלוטין. כי כל זמן שאין התנגדות, ועד רבה, כמו שאתה מציין, הוא רואה את הדברים כמחקר, הוא מוכן לשמוע, בסדר, זה טוב, שישמע, יום יבוא והדברים יחדרו פנימה. אני הייתי מוסיף שבדורנו, לא כמו בדורות הקודמים, שהיה צריך באמת לשבת לפעמים שעות על גבי שעות ולדון עם אדם, היום ניתן בסך הכל על ידי כרטיס ביקור. אתה רושם את כתובת האתר של הידברות או כתובות של אתרים אחרים שמתעסקים ביהדות, וכשאדם שואל שאלה ביהדות או מתעניין במשהו, אתה אומר לו, תיקח את הכרטיס הזה, בחיפוש תרשום את הנושא, אתה תקבל שם רשימה של הרצאות, של מאמרים, של תגובות. המציאות מראה שזה דבר שמחולל פלאים. בהרצאה בלוס אנג'לס הגיע אדם מסן דיאגו, סיפר לי שזו נסיעה של כמה שעות, הוא הגיע עם אשתו וילדיו, שאלתי אותו להרצאה, אתה בא עם ילדים, ילדים קטנים, נסיעה כזו ארוכה. הוא אמר, רציתי שתכיר את כל המשפחה. הם היו ממש על סף, נקרא לזה התבוללות מוחלטת, עזיבת היהדות ובתי ספר של גויים. וחבר נתן להם סך הכל את הכרטיס של, את הכתובת של הידברות. ומשם הוא אומר שכל המשפחה התעלתה מבחינה רוחנית ברמות בלתי נתפסות. והסיפור הזה מאוד נחקק בי. כי ראיתי אדם שנמצא בחור נידח, בסן דיאגו, בן גויים, כך הוא העיד על עצמו. אין לו מגע עם יהודים, הוא לא קשור לקהילה יהודית. ובסך הכל כתובת של אתר שינתה משפחה שלמה והצילה מהתבוללות, זה דבר שכמובן מחייב את כולנו. זה ברמה הפרטית, הבין אישית. מה לגבי דברים יותר שקשורים לארגונים, לגופים גדולים, כמו לדוגמה בשנים האחרונות, בצהל ובשכונה מסוימת בתל אביב, בצהל היו הרצאות על יהדות ודברים כאלה, ובאותה שכונה בתל אביב היו דוכנים של חב"ד וכו', והייתה שם פעילות קהילתית. שתי היוזמות האלה זכו לביקורת מאוד עזה, שזה דבר אחד, מה באמת מעורר התנגדות כל כך עזה, שעל זה קצת דיברנו, אבל באמת איך אמורים לנהוג כלפי דברים כאלה, ברמה יותר ארגונית, כשיש התנגדות גורפת מצד חלק קולני מהסביבה, לא כולם. אני חושב שהתשובה נמצאת במשפט הזה, חלק קולני, בצמד המילים. כי גם בשכונה שהזכרת בתל אביב, אני יודע שלאחרונה הוחתמו משפחות רבות באותה סביבה, משפחות חילוניות, וביניהם אנשים מאוד מפורסמים במדינה, שאדרבה הם כן מעוניינים בפעילות הזו. ואני חושב שהגישה צריכה להיות, כאשר מדובר ברשות הרבים, בעניין של הכלל, אז כל אחד צריך לחיות, אם רוצים לידע מישהו ביהדות, יידעו. אם ינסו להיכנס לביתו של אותו אדם על כורחו ולכפות אותו להתנהל על פי התורה, פה הוא יכול להתנגד, אל תיכנסו אליי הביתה ותנהלו לי את החיים. אבל כאשר מדובר בדוכן, כמו חנות, אתה רוצה תקנה, לא רוצה אל תקנה, רוצה תיקח, לא רוצה אל תיקח, אין שום מקום להתנגדות לדבר כזה. ובאמת, אני רוצה שנייה להתעכב קצת יותר על הנושא של ההתנגדות. אחי סיפר לי, הוא ראה במקום העבודה שלו, עובד באיזשהו קיבוץ ויש שם חדר אוכל. רואה שאנשים נכנסים, שאישה נכנסה עם ביתה, והבת, בת 12 אולי, משהו כזה, נשקה את המזוזה. והם פתחה לה בצרחות קולניות, ומה את השתגעת, ומה את עשית, ומה מכניס לך דברים כאלה לראש, ואחרי, אתה יודע, הוא אומר, הוא נשאר ככה, לא הצליח לאכול. ובאמת, מאיפה, מעניין אותי, איך אתה רואה את הדברים, מאיפה מגיעה ההתנגדות הכל כך גורפת הזאת? כלומר, אדם שאומר, תראה, אני לא רוצה, זה לא מעניין אותי, זה בסדר, אבל יש אנשים שממש, אתה יודע, מקימים אתרים,
והפגנות והכל, והכל על מנת למנוע מאחר את הזכות הזאת בעצם למידע. זה כמו האגודה למניעת הפלות, אפרת. אתה יודע, הם אומרים בסך הכל, אנחנו רוצים לתת מידע למישהי ששוקלת להפיל. אנחנו לא קופים, לא כלום. שהיא תחליט אחרי זה, כן או לא. ולעומתם, יש הרבה, יש גם חברי כנסת וכולי שממש נלחמים בהם, לא רוצים שאנשים יקבלו את המידע הזה. מאיפה בעצם העוינות הכל כך גדולה הזאת, שהם בעצם מיסיונרים, לא מיסיונרים, אבל קופים את דעתם לצד השני? אני חושב שבאמת עצם העניין שבבתי ספר יהודים בארץ לא מלמדים את העמדה היהודית בתחומים שונים, כמו שמירת נגיעה לפני חתונה, כמו איסור הגילוח בסכין, שעל פי הקבלה זה נחשב שאדם עוקר בידיים את שורשי צינורות השפע הרוחניים שלו, לפחות לידע מה היהדות אומרת ולתת לאדם לבחור. זה שלא מיידעים, אני קורא לזה כפייה חילונית, כי הדתי עוד יודע מה קורה בעולם החילוני, אבל החילוני לא יודע מה היהדות אומרת באותם עניינים. וזה באמת מאוד עצוב. ההסבר לכך ראשית הוא, כמו שהזכרתי קודם, במישור הפרטי של אנשים, זה הפחד שמה יקרה לי מה שקרה לאחרים, שבעקבות חזרה בתשובה של אחד מבני המשפחה נוצר קרע בתוך המשפחה. וכמו שהזכרתי, ב-99% מהמקרים זה לא קורה, כי כשיש הדרכה נכונה לצעיר המתחזק איך לפעול, ובזה באמת הצעה טובה למשפחות, מצבים כאלה לומר, אני רוצה שתשאל את הרב שלך, אני רוצה לבוא לדבר עם הרב שלך. שבאמת, האם אתה בא ותדבר עם הרב ותפרוס את הקשיים, נקרא לזה, את הניגוד שנוצר בתוך הבית. בדרך כלל היא תגלה שמגיעים למצב של אחדות ואהבה. זה כאשר מדובר במישור הפרטי של משפחה, כאשר מדובר בחברי כנסת שהזכרת, אני חושב שבכנסת הבעיה הרבה יותר חמורה. כי הפחד הגדול של מפלגות שאינן דתיות, מה יקרה ביום שרוב הציבור בארץ יהיה שומר תורה ומצוות? הרי זה אומר שהשלטון מתחלף, המדינה משתנה, ובזה הם בעצם מנסים להלך אימים, שמה יקרה כשכולם פה יהיו, באמת היא שזה לא, אין מה לפחד, בזמן דוד המלך כולם היו חרדים, ומה שהיום קוראים חרדים, זה מה שהיה אז. שמרו על היהדות כפי שהיא, והיו אנשים עובדים, והיה צבא, והיו לומדי תורה, והכל התנהל כראוי. אוקיי, אז כל המניע הזה בסופו של דבר, כמו שאני מבין ממך, הוא אהבת ישראל בסך הכל. ואהבת לרעך כמוך, זה לא רק לתת לו לאכול ולדאוג לצרכיו הגשמיים, אלא גם לצרכיו הרוחניים, והלוואי שנזכה כולנו לכך. אוקיי, אני מאוד מודה לך. תודה רבה. תודה גם לכם שהייתם איתנו. סיימנו כאן תוכנית נוספת של מקום לשאלה. אתם מוזמנים להפנות אלינו שאלות לכתובת המופיעה בתחתית המרקע, מקום-שטרודל-הידברות.org. נהיה כאן גם בשבוע הבא. תודה שהייתם איתנו.